חביבי עליי, יזוק השלום לך. אוי אוי אוי, יגלם עליי, יגלם עליי. אוי חביבי עליי, יזוק השלום לך. העיכובים במדבר חלקם קשורים לכלל ישראל, חלקם קשורים למנהיגי ישראל, וביניהם הגדולים והקדושים כמו משה ואהרון. הפרשה שלנו, פרשת חוקת, אחרי ההסתלקות של לקראת ההסתלקות של אהרון ומרים, יש עיכוב גדול מאוד שנופל על משה ועל אהרון. יען לא האמנתם בי להקדישני, מה שנקרא חטא מי מריבה. זה מצד אחד אנחנו מורגלים את דברי חכמים שצדיקים, הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם כחוט השערה. אבל גם כשהוא מדקדק כחוט השערה צריך עוד איזה היגיון בזה. אנחנו יכולים להוגיד שאצל צדיקים, כשהם בחוט השערה נכשלים, זה במקומות אחרים משפיע לחטאים גדולים מאוד. כלומר, כשאצל מישהו קורה משהו בדקות, תן דוגמה, אם אנחנו כתלמידים רואים מישהו גדול שהוא כועס אפילו קצת, אז אנחנו מבינים מזה שמותר לכעוס. אם נניח זה החטא של משה רבנו, אם אלה ההשפעות של זה על הציבור הרחב הן השפעות עצומות. אותו דבר בעולמות העליונים, אדם נבחן לפי איכותו. איש ציבור בכיר, מנהיג גדול, חצי משפט שלו או רבע משפט שלו, או כשהוא נניח מדבר בפני הציבור, לא יודע אם אתם באמת, יש לכם איזה זיכרונות כאלה במהלך השנים, אבל למשל, היו דמויות מסבירניות
מהמסבירים או מהמייצגים או מהדוברים של מדינת ישראל במהלך עשרות שנות קיומה, שבמהלך אירועים מכוננים של האומה שעברו עלינו כאן, עצם העמידה שלהם, השלווה והרוגע, נתנה כוח ועוז לעם, ולעיתים חצי משפט או רק עמידה לחוצה או רק גמגום גרמה לחולשה אדירה בעם. אני לא יודע אם אתם זוכרים מהרבה צמתים כאלו, אבל מוכרים ומפורסמים במלחמות, במבצעים, שמגיע ראש ממשלה והוא מגמגם והעם שלם נכנס למורך, הוא מגיע דובר ומדבר בצורה רעותה. כל המדינה זוכרת את יום כיפור, מלחמת יום כיפור, לדובר הרעות שמדי ערב הסביר לעם ישראל איפה נמצאת המלחמה. לא הייתם אז? נכון רבי אייר, אני צודק? אני הייתי ילד קטן. הייתי בחזית. היית בחזית. אבל זה סיפור ידוע. הוא זכה לזה לשם אותי להרצוג. יכולת ההסברה שלו, מה? או למשל מלחמת שלום הגליל. גם מי שהיה אז הדובר. מלחמת המפרץ, כן סליחה. מלחמת המפרץ לא הגליל, סליחה. אחד יכול בדיבור שלו, אפילו רק בתנוחות שלו, רק בהבעת הפנים שלו, שדר עוז וגבורה או חולשה. ככל שאדם עומד במקום שכל עיני כל ישראל נשואות אליו, אז אצל צדיק מעידה קלה היא משפיעה למטה בתנודות הרבה יותר חריפות. פעם שמעתי מזה חסיד ויז'ניץ שהיה שירת ברבנות הצבאית. הוא היה חסיד ויז'ניץ, נהיה כמובן כל מיני נגעים ויז'ניץ לבד, מלבד זה שכשהוא היה בצבא הוא לא הלך בלבוש של חסיד ויז'ניץ כפי שאתם מבינים. אבל פעם הוא סיפר לי שהיה איזו שיחה איתו, שראיתי את השיחה, מישהו אמר לו, מה אתם כאלו דקדקנים? הכל מנהג, הכל עניין. אז אמר לו, תשמע, אני למדתי בצבא, הוא היה פיקח, הוא אמר לו, אני למדתי בצבא במטווח הראשון שלי שצריך לקלוע למטרה, והמפקדים הסבירו לי שצריך מאוד להחזיק את הנשק יציב. אמרתי להם, מה היא נפקא מינה? אני אוריד קצת מילימטר, אלה קצת מילימטר. אמרו לי, מה זאת אומרת? פה זה יהיה רק מילימטר. כשזה יגיע למטרה שרחוקה 300 מטר, זה יהיה כבר מטרים רחוקים מהמטרה. כי פה פיסוס של סנטימטר, שם זה יכול להיות עשרות מטרים. תשובה יפה וחכמה. צדיקים, חוט השערה שלהם משפיע בארץ ובשמיים, השפעות גדולות מאוד. אבל את חוט השערה הזה אנחנו חייבים להבין. הרבה מאוד פעמים שאנחנו אומרים את המשפט הזה, צדיקים הקדוש ברוך הוא מתקדיק איתם, קוראו את חוט השערה, זה תשובה של דתיים, שבה אנחנו פותרים את עצמנו לברר גם מהו חוט השערה הזה, ומה הוא משדר לנו, מה הוא היה עלול להשפיע עלינו, אותו פספוס של חוט השערה. בעיקר בא לומר שאיתנו לא מדגדים. כן, זה לא פותר אותנו מאחריות, ומאלה אנחנו גם פתורים מלהסביר מה קרה אצלם, ויותר פתורים מלהבין האם זה משפיע עלינו, ואם זה דורש מאיתנו גם איזה תיקון. זה כמו מה שדיברנו פעם, שאנחנו רגילים שרגע שכתוב אין מוקדם ומאוחר בתורה, זה פתר אותנו מבירור למה הפעם אין מוקדם ומאוחר בתורה. יש תשובות שאנחנו כבני תורה מאוד אוהבים אותן, כי הן פותרות אותנו מאחריות. אפילו מאחריות להבין. כשמישהו אומר זה סוד, אז ממילא אנחנו פתורים, כן? כמו הסיפור לי של רבר יבינה, כמו שישיבת נתיב עיר שהיה גאון אדיר, אז אם היה מגיע לאיזה תוספות, שתוספות היה כותב, והערכתי שם, מרמות, אז היה מסיים בניגון כזה ישיבתי, ונשמח שהעריך שם ולא העריך פה, כן? אנחנו הרבה פעמים מכירים את זה, כתוב באיזה מקום, עיין שם, אז אנחנו לא נוהגים לקבל את העצות של בעל התוספות. כתבת עיין שם, בסדר. מספיק, לא צריך להיית שם, כן? אבל אנחנו לא יכולים לפתור את עצמנו. אם כתוב שצדיקים דקדק איתם, צריך להבין גם למה הוא דקדק איתם סוף סוף. מה הבעיה פה? הייתה אצלם בדקות, מה הבעיה? ודבר שני, להבין גם איך זה עלול היה להשפיע עלינו. מילא, למה התורה כתבה את זה עלינו? התורה זה לא רק ספר לצדיקים. אני אומר את זה אולי בעוד משפט. אם כבר, אני מזכיר את זה. זה אצלי לפני שנתיים היה לי איזה מהפך של אבא שלי היורצת שלו, זה בקף א' אדר ביורצת של בני מלך מליז'נסק. ואז באחד הפעמים שעשינו סעודה
לכבוד רבני מלך, לכבוד היורצת של אבא שלי, אז פתאום לכבוד היום כנראה תפקחו לי קצת העיניים. שתמיד מקובל לומר בעולם שהתניא הוא ספרם של בינוניים, כמו שהוא קרא לעצמו בעל התניא, ונוהגים הועילים להגיד על פי זה שהנועם אלימלך זה ספרם של צדיקים. כל הזמן כתוב שם מה עבודת הצדיק, מה עבודת הצדיק, מה עבודת הצדיק, ונוהגים על דרך זה להגיד קצת בחריפות שכותב מוהר"ן זה ספרם של רשעים, לתת לרשעים תקווה איך לצאת מהמקום, איך להוציא אותך בפאות משאול תחתיות, כשאומר של רבי נחמן, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה לו. אז הרבה אנשים נוהגים בעקבות זה שרבי אלימלך זה ספר של צדיקים להתקשות מה מטרת הספר הזה. בואי נשאל את זה קצת בשאלה שלנו, למה רבי אלימלך לא כתב את הספר שלו במהדורה מצומצמת ללמדוו, כל דור יהיה למדוו ספרים רק לצדיקים, כל השאר לא צריכים לקרוא את זה, דבר קצת מבלבל, של מה לקרוא את זה, זה לא נוגע אלינו. הלוואי שנהיה במדרגה שהאדמו"ר הזקן מתאר של בינוניים, שגם היא משלמת תניא רואה שהיא באמת אתגר מאוד לא פשוט רק להיות במדרגת בינוני, די מתסכל אפילו על גבול המייאש. כשאתה מגיע בתניא לתיאורים של הצדיק וגם של הבינוני, בוא נאמר זה קטע מאוד מביך בתניא, צריך הרבה עוז כדי להמשיך לקרוא את התניא אחרי זה. אבל הפשט כמדומני זה שרבי מלך נועד להגיד לכל אחד יש איזו נקודה של צדקות, יש דקות, יש שעות, יש ימים, יש מועדים שאדם מתחבר לנקודת הצדקות שבו, וזה מיועד אליך, גם לכל אחד יכול להיות לו מדי פעם עבודת הצדיק. כל אחד למשל ביום חופתו נמצא באיזה מקום של עבודה אחרת, לא של רשע ולא של בינוני. אם אדם אומר לי שאני קדש אותך על דעת שאני צדיק גמור, קודש, למה מקודשת? שמה יראה תשובה. למה הגמרא נתנה דווקא דוגמה על חתן ביום חופתו, חתן מקודשת? ידע שביום חופתו של אדם, כל אחד עם הספר של הפריש מסתובב, עבודת החתן, יום החתן, מכירים את הספרים, יום החתונה, כולם באותו יום בחינת נפגשים עם הכיסופים הפנימיים שלהם להיות צדיקים בפועל, לא רק ועמך כולם צדיקים. יש איזו עבודה כזו, עבודה מאוד משמעותית. ממילא כשהצדיק יש בו איזה פגם כחוט השערה במעשיו, זה נוגע אלינו בשני מקומות, כי אנחנו יונקים ממנו ומתברכים ממנו ולמדים מדרכיו, שזה השפעה עלינו, וגם לא לשכח גם במקומות הטובים שלנו, המקומות הנקיים שלנו, לא ליפול בזה. אנחנו רוצים רגע ללמוד תורה, נראה כמה נספיק מתוכם. ראיתי כאן שתי תורות על הסוגיה הזו. נתחיל בדברי רב לוי יצחק ברדיצ'ב, קדושת לוי. ודיברתם על הסלע לעיניהם. אני אספר עוד איזה סיפור. הרב ברוירה מספר מה... היה אוהב לספר את זה ככה במקומות של לומדי תורה, ששאל מה היה החטא של אבימלך, של אבימלך כאשר הוא לוקח את שרה. מספר פעם איזה דרשן קצת רצה לבקר את הדרשנים המנותקים מהפשט. יודעים איזה הרב ברויר? תנ"ך ברויר מכירים? תנ"ך כתר, הוצאת הכתר, מוסד הרב קוק בתנ"ך השמן, הוצאת כתר, זה הוא אחד מגדולי לומדי ומלמדי התנ"ך בדור האחרון, תמיד חכם גדול מאוד בפני עצמו, בקי עצום במקרא ובדברי חז"ל, בקי עצום בלשון הקודש, בכל ענייני המקרא באמת מהגדולים, הרב פרופסור מרדכי ברויר, נפטר לפני כמה שנים. היה מי שמכיר מהעולם היקי, הדייקן והעמוק, כמו הרש"ר הירש ודומיו. אז הוא סיפר ככה פעם קצת בבדיחותא, שהגיע איזה דרשן לאיזה עיר, אמר להם,
מה אתם חושבים שהיה החטא של אבימלך שהוא לקח את שרה? יעלה על הדעת שאבימלך, גדול עולם, ייקח את שרה אליו הביתה כדי לחטוא איתה בעניינים כאלו מקולקלים? כך יעל מלך במדינה מכובדת באותם ימים? אז הדרשן אמר, מה פתאום, חס ושולם, זה לא הפשט. הפשט היה שכל העולם ידע שאברהם ושרה מגיעים לביקור במדינה של אבימלך. אז התפרסמו בכל העיר מודעות שהצדיק מגיע לעיר, רצו לקבל את פניו, צדיק בא לעיר, והיה הרבה רעש ופרסום, וכיכר השבת פרסם, והוא פרסם, כולם פרסמו. וכשהם הגיעו לתחנת הרכבת, כל העיר מחיכה להם, היה שם תזמורת, שפתחה בשיר לכבוד רננו צדיקים, ויוצא בראש אברהם אבינו, חב הולכת שרה, והיא מחזיקה את המזוודות. אבימלך בא לקבל את פניהם, הוא רואה את שרה לוקחת את המזוודות, אז הוא בא לעזור לה. הוא בא לעזור לה, למען אמת, כדי לעזור לצדיק. הוא רוצה לסייע לו. אבל בלב מתגנבת לו איזה נגיעה, יש לו נגיעס קצת, אינטרסים, מצד ששרה היא גם אישה והיא היפה ביותר בעולם, כפי שחזל אומרים. אז הוא לא עזר בגלל שהיא אשתו של אברהם, גם בגלל הצד האנשי שבה. ועל זה התורה אומרת את חטאו של אבימלך. ככה דרשן החסידי הוא דרש. אחד התלמידים בשיעור אמר לו, כבוד הרב, אבל הרמב״ם כותב שזה כפשוטו. הרמב״ם מורה נבוכים כותב שזה כפשוטו. אמר לו אותו דרשן, רמב״ם, מורה נבוכים, מי יכול להבין רמב״ם? רמב״ם הוא לא כפשוטו. אז רב רויר אומר, רמב״ם מי יכול להבין רמב״ם? אבל את תורתנו הקדושה כל אחד יכול להבין, עושה את מה שהוא רוצה. זה הדרוש של הרב מויר. ויפים הדברים גם למי שאמרם. כל דרוש חייב להיות קשור ומשהו בפשט שנוגע אלינו, כן, וגם אי אפשר לנתק אותו עד כדי כך. אבל צריך להבין מה היה שם. לב יצחק ברדיצ'ב יעשה פה מהלך חסידי מאוד מוצלח. לא צריך לקבל ציונים, לב יצחק מאיתנו, אבל מאוד מוצלח התכוונתי בחיבור לזהות את עומק הפשט של פרשני המקרא החשובים ביותר. את מחלוקת רש"י ורמב"ן בחטא מי מריבה. נקרא את הדברים ונרחיב רגע את הפתיחה. דיברתם אל הסלע לעיניהם, וגומר יען לא אמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. הנה רש"י והרמב"ן חולקים בחטא של משה. אחד מפרש על שאמר לישראל שימונה וכו'. אחד מפרש על שעיקה את הסלע. זוכרים מי מפרש מה? מה רש"י פרש? שעיקה את הסלע. השם אמר ודיברתם, והוא עיקה, ואם אולי המכה, אז היה ברור לכולם שאפילו סלע שומע את דבר השם, והייתה מתחזקת האמונה. כל אחד נושא קל וחומר בעצמו, עד כמה אנחנו צריכים להיות שומעים לדבר השם. והייתה מתגדלת האמונה, וזה יהיה אנשים לא אמנתם בי להקדישני, לא אמנתם בי. זה היה יוצר קידוש השם גדול מאוד. הרמב"ן מפרש לא כך. למה הרמב"ן לא מפרש כך? או, לרמב"ן יש קושייה אדירה שהייתה כבר הקעת סלע. איפה? מרפידים, באיזה ספר? ספר שמות. ביציאה ממצרים היכו את הסלע, לא קרה שום דבר. זה לא היה חוסר אמונה. אמנם כתוב פה דיברתם, בסדר. דרך אגב, דבר מעניין, הרמב"ן לא כותב אותו. חז"ל השתמשו פעם אחת אולי בשורש דלת בית ריש ומכות. נראה מי זוכר איפה. כשיהושע מפקפק איך להניג את העם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, דבר אחד לדור ואין שני דברים לדור, כך מקל והחל קודקודם. רואים שדבר זה מלשון מנהיג ויש בו כוח דיבור למנהיג, ואף על פי כן לפעמים הוא צריך לעסוק גם באיזה מכה. והרמב"ן מבין שדיברתם זה לא אומר דיברתם בניגוד להכה, אלא השאלה מה דיברתם. האם דיברתם בלשון שהיא כזו פוגנית, שימון האמורים, או לא? בסדר, זה המחלוקת הראשונים ביניהם. ואני רואה שטעם אחד הוא.
עכשיו, האמת היא שזה כמעט כמו מה שעשה פה ברוחניות רב לוי יצחק, זה כמו שיעור שראש ישיבה בבית בריסק להביא מחלוקת ראשונים רש"י רמב"ם, ואז במהלך גאוני בסוף השיעור להראות שיש להם נקודה אחת. זה אמנם צווי דינים בסוף, שתי שיטות, אבל השורש הוא אחד. זה מה שעשה רב לוי יצחק בטעמי, כן? ואני רואה שטעם אחד הוא, כי זה גרם זה. מה גרם למה? מיד יוסבר. אני כבר רוצה לשאול רגע שאלה. אני עושה דייקנות רגע בדברי רב לוי יצחק. עושה רגע דייקנות. כי אם אמרתי שהוא כמו בית בריסק, צריך קצת לעשות פה איזה דייקנות. עושה דייקנות, אבל אני מראש מצהיר שלא ברור לי שרב לוי יצחק התכוון לזה. אף על פי כן זה לא ממית את זה, ככל שמשמיים גלגלו את זה שכשזה נכתב, זה נכתב כך. אני רוצה רגע לשאול אתכם. אם אתם הייתם כותבים שתי שיטות ראשונים, אם הייתם כותבים קודם, רש"י או הרמב"ן? רש"י. באמת זה מה שהוא כתב בהתחלה, נכון? הנה רש"י והרמב"ן. אבל כשהוא הביא בטעמים, את מי הוא הביא קודם? הרמב"ן. אפשר להגיד כמו תירוץ מקובל בגמרא, שכיוון שהוא עסק בו, הזכיר אותו בסוף, אז הוא... אבל בדרך כלל שאנחנו מביאים בפרשני המקרא, הטבעי זה להזכיר קודם את רש"י גם בפרשנות שלו, לא רק בציטוט של השם, משתי סיבות. משתי סיבות. סיבה אחת, כי כולנו למדים רש"י בדרך כלל, הרמב"ן לצערנו לא מספיק לומדים. תירוץ שני, שהוא קריטי, עוד יותר חזק. הסבר שני, מה? אבל קצת יותר מזה, זה נכון. או, הרמב"ן תמיד ככה עובד. מה הרמב"ן עושה? אף פעם לא מצאינו ברש"י, מסיבה כרונולוגית כמובן. שרש"י מביא כתב הרמב"ן ומגיב עליו. אבל הרמב"ן תמיד, זה השיטה. צטט את רש"י ומגיב עליו. במיוחד שהוא מרגיש את עצמו מוכרח. אבן עזרא למשל לא מרגיש את עצמו חייב להתייחס כמעט לאף אחד. לעיתים רחוקות הוא מתייחס לרס"ג, לגאונים. אבל הרמב"ן מרגיש את עצמו. הוא כמו, הרמב"ן הוא כמו תוספות על הש"ס. תוספות תמיד יכתוב, כתב בקונטרס, יגיב עליו. והרמב"ן עשה לתורה את מה שעשה תוספות על רש"י בתלמוד, אותו דבר. אני רוצה עוד לשים לב לעוד משהו. אמנם בש"ס אנחנו רגילים לזה, אבל דברי חסידות בדרך כלל זה לא כך. בש"ס מקובל שכשכתוב וגומר, לא פעם, המילים הכי חשובות שאותם למדה הגמרא הן לא כתובות. מכיוון שבני ישיבות רגילים לא לפתוח חס ושלום את התנ"ך, ואפילו בדור הזה שעשו לנו טובה גדולה, תורה אור ודומם, שאני מזכיר, תדעו לכם, בטח אתם לא יודעים, שלפני שנים לא רבות לא היה את זה. אתם בטח לא יודעים שהיה פעם גמרות בלי שליד היו הפסוקים כתובים בשלמותם. ידעתם שהיו גמרות כאלו פעם? מה? למדתם עוד בגמרות כאלו? הילדים שלנו כבר לא ידעו שהיו גמרות כאלו. הם היו בטוחים שהכל כתוב. כמו שלי יש משנה ברורה עוד ישן, כל פעם בשיעור אני עושה תרגיל לתלמידים. אני אומר להם, מה זה הראשי תיבות האלה במשנה ברורה? אני רוצה לאתגר, אתה לומדים. הם לא מבינים מה אני רוצה מהם. טוב, אני מבין שאצלם כבר פתחו את הראשי תיבות. כן? אבל אף על פי כן, אתם יודעים, אנחנו דור מאוד מפונק, אז לפעמים אפילו אנחנו לא מסתכלים בפסוק ליד, נכון? זה להזיז את העיניים בדור המסכים, זה מי יודע איזה השפעות, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, אולי תזוזת עין כחוט השערה היא תשבש את העולם הזה, אנחנו לא מסתכלים אפילו בצד מה הפסוק. אבל דבר ידוע הוא שבגמרא לא פעם את הפסוק הכי משמעותי, את המשך הפסוק שאותו דורשים, היא לא כתבה. ומי שלא יסתכל בפסוק לא מבין את דרשת הגמרא. נכון? חוויה קלאסית של כל אחד. הוא יכול להתייגע ולבוא לחברותו ולריב איתו בקולי קולות. רק דבר אחד הוא לא עשה, לא יסתכל בפסוק. ואז הכל נגמר, כל הדיון. אבל בספרי חסידות זה לא כך. בספרי חסידות המקובל הוא שאת המילים שאותם רוצים לדרוש, מביאים אותם. עכשיו, מה הרמב"ן, אם נשאל את הרמב"ן, מה המילה הבעייתית אצל משה רבנו? שמונה המורים. וזה כתוב פה וגומר, נכון? שימונה וכו'. אז למה הוא כתב כך? בסדר? זה מקרה, המדפיס, הבחור הזה, צרמי זה. טוב. ואני רואה שטעם אחד הוא, כי זה גרם זה. והנה יש שני בחינות במוכיח, או במוכיח, שמוכיח את ישראל שיעשו רצון המורה ברוך הוא. זה מצווה להוכיח. את היחיד וגם את הרבים, כי חז"ל אמרו שכל מי שיכול למחות באנשי ביתו ולא מוחה נתפס על אנשי ביתו.
כל מי שיכול להוכיח בבני עירו ואינו מוכיח, נתפס על אנשי עירו. כן הלאה, אנשי מדינתו, זה אחריות. מי שתוכחתו יכולה להועיל, חובה לפעול בזה. קראתי השבוע סיפור מאוד יפה, מספר חדש של רב שהיה בפריז, משרידי דור דעה של תלמידי הקוצקר. דמות אגדתית, נקרא ספר שארית מנחם, ובספר הזה יש תורות שלו מרובות מאוד, שלושה כרכים, והביא לי את זה מישהו מתנה. אז הוא הגיע לפריז והוא הקים שם קהל יראים. הוא התחיל ללמד בין מנחה למאירי, ובין פסח לבין שבועות הוא לימד מגילת רות. והוא מספר שאיזה יהודי, שהיה נראה לא יותר מדי יהודי שומר תורה ומצוות, שהגיע להגיד קדיש על אבא שלו. פתאום איזה שבוע שבועיים הוא לא הגיע. יום אחד הוא פוגש, כעבור כאן הוא פוגש קרוב שלו, הוא אומר לו, תספר לי למה הוא לא הגיע. ואז הוא סיפר לו כך, שיהודי הזה שהגיע קבוע להגיד קדיש, עמד להתחתן עם גויה. כל המשפחה ניסתה להניע אותו ולא הצליחה. ימים עשרים לפני החתונה, הוא ביטל את החתונה איתה. זה דרש מאוד תסבוכת גם כלכלית, כמו שמחויבות כלכליות. שאלו אותו איך העזת פתאום לקבל אומץ. הוא אמר, הייתי בשיעורים של הרב הזה בן מיכל הערבית, והוא לימד מגילת רות. והוא סיפר שם כמה זה חמור לשאת נשים גויות. והוא סיפר שמחלון וחיליון נשאו נשים נוכריות היה בגלל שכבר אלימלך נפטר. והוא הסביר שכשיוצאים לגלות, כל זמן שאבא עוד חי, אז הילדים מחזיקים מעמד. האבא איננו, אין את ארץ ישראל, ואין את האבא. הכל מתנתק, ואז נושאים נשים נוכריות. פתאום אמרתי לעצמי, רגע, זה הסיפור שלי. אני עכשיו אומר קדיש על אבא שלי, שנפטר, והנה אני בנחר, אין לי לא את אבא ולא את ארץ ישראל, ואני הולך לשאת אישה נוכריה. זה הסיפור שהרב דיבר מנחה לערבית. והחלטתי שאני לא יכול להגיד גם קדיש על אבא שלי וגם לשאת אישה נוכריה. וביטלתי את זה. אז הרב שם מספר, אומר, תראו איזה כוח יש רק לקדיש. הוא לא סיפר איזה כוח יש לדרשות שלו. איזה כוח יש לקדיש. אבל ברור שהכוח הוא, יש דברים שהם פועלים על האדם, האדם שומע. וזה חשוב הסיפור, אבל אני אסביר למה סיפרתי את הסיפור. נתקדם עוד קצת עם הדרוש הבלי ויצחק, זה יותר יובן. אבל אחד, שני סוגי מוכיחים, שתי בחינות. אחד שמוכיח בדברים טובים. דיינו שאומר לכל איש ישראל גודל מעלתו ומקום מקור מחצב נשמתו, אשר באמת נשמת ישראל חצובה למעלה מכיסא הכבוד. וגודל הנחת רוח אשר לבורא יתברך כביכול מצוות כל איש ישראל, וגודל השמחה אשר בכל העולמות בעשות איש ישראל מצוות הבורא. בזה ובזה התוכחה, מצוות הבורא בזה אולי, כן, ובזה התוכחה מטה את לב בני ישראל לעשות את צון הבורא ברוך הוא, קבל כל איש מישראל עול מלכות שמיים עליו. האדם מוצא בתוכו המון נקודות של מעלות טובות. אומר, איך אני שנועדתי כל כך לגדולות נופל במקום כזה? לא ראוי לבן מלך ליפול במקום הזה. ויש שמוכיח את ישראל בדברים קשים, בדברי ביושים, עד שהם מוכרחים לעשות את צון הבורא. לא תתבייש, תראה איך אתה נראה, תסתכל על עצמך, ככה נראים. זה אותם דברים אבל מזווית אחרת לחלוטין. הוא לא מעודד את ההתחברות אל הטוב שבו, אלא הוא מבייש אותו על הרע שיש בו. והחילוק שביניהם, זה שמוכיח את ישראל בטוב, מעלה את נשמת ישראל למעלה למעלה. הוא מספר תמיד בצדקת ובגדולת ישראל, כמה הגדול כוחם למעלה, וראוי הוא להיות מנהיג על ישראל. זה שמוכיח את ישראל בדברים קשים, אינו בבחינה הזאת. כתוב אצל רבי נחמן שמי שמוכיח כך, הוא מוציא ריח רע בעולם. רבי נחמן יש לו ביטוי חריף, שהמוכיח הזה מרבה סירחון בעולם. זה כמו לקחת קפה שחור, אחרי ששקע למטה, להרבב. מה שנקרא, טיפוסים שהם מומחים בלהרבב.
כל הזמן. מישהו סיפור לי על איזה מישהו שעשה לו בזמן איזה מעשה באיזשהו מקום. שאל אותי, זה מותר מה שהוא עשה או אסור מה שהוא עשה? אמרתי, אסור מותר, אני לא יודע. אבל גן עדן לא נראה לי שהוא יקבל על זה. בסך הכל הוא הצליח להרבות ריח רע בעולם. אולי הריח רע זה החובה שהתברר, אבל מגגלים חובה לדי חייו. רבי נחמן אומר, יש מוכיח שהוא מרבה סירחון בעולם. זה מוציא שם רע. מה זאת אומרת? מה בעיקר הוא מפרסם כעת? את השם רע שלך. הוא לא מפרסם את השם הטוב שלך. מפרסם את השם רע שלך. יש תורה בסלוני מאוד חזקה. פסוק במשלי. מוסר השם, בני, אל תימס. מה הפשט בפסוק? ששלמה מלך פונה לבני, אומר, אל תימס, שאומרים לך מוסר. מוסר זה דבר טוב, אל תימס. בסלונים נוהגים לומר שצריך לפסק את הפסוק הזה אחרת. מוסר השם, נקודותיים, מה זה המוסר שהשם נותן לנו? בני, אתה בן שלי, אז אל תימאס בפני עצמך, אל תתנהג כך. לא מתנהג כך מישהו כזה, תראו לעצמכם שהיינו רואים אדם גדול שמתנהג בזה התנהגות מסוימת, הוא יודע שאם הוא רואים אותו הוא לא מתנהג כך. לא בגלל הבושה, אלא בגלל שזה לא מתאים לו, רק עכשיו הוא נפל איזה מקום צדדי. אז אם מעודדים, מזכירים לו מי הוא, הוא אמרה לי, יש את אחד האדמו"רים הגדולים בדור, כיוון שזה בהקלטה, אז לא נספר את שמה ואת הסיפור, אבל היא אמרה לי, אנחנו מגדלים את הילדים שלנו, שמצד אחד הם לא אשמים שהם נולדו אצלנו. מי שלא מבין, בן של רבי זה המון מחויבויות. המון מחויבויות. מה אנחנו אומרים להם? אתם לא אשמים שנולדתם אצלנו. אבל מצד שני, אם השם גלגל שתיוולדו אצלנו, זה יוצר לכם איזה אתגר. איזה אמירה מאוד יפה. היא נכונה על כולנו. נולדנו יהודים, זה זכות. זכות שיש בה הרבה אתגר. וזה האמירה, לאן אתם שייכים? על רקע הזה כל אחד מבין, זה הסיפור, סיפרתי קצת קודם על אותו יהודי שם בצרפת, תורה בצרפת, שהוא לא אמר שום תוכחת ישירה, הוא לא ידע על הבחור הזה. תארו לעצמכם שיודע על הבחור הזה, שהבחור הזה הוא הולך לסט גויה והוא היה רק נכנס בו. בטוח שזה היה מועיל, מסופקני. קראים את הסיפור עם הרב קרליבך על זה? אחד הסיפורים היותר, הרב קרליבך נסע ברכבת, כדוע הוא היה אלוף הדיבורים עם יהודים. אין מי שישווה לו, אני חושב, בגלובוס. אלוף הדיבורים. והיה תמיד לדבר עם כל יהודי, כי הוא אהב כל יהודי. התחיל לדבר עם איזה יהודי, היהודי הזה סיפר לו שהולך לשאת גויה. מחר בלילה. רב קרליבך אומר לו, איזה זכות זה להתחתן. איזה זכות זה להתחתן. אבל לא פשוט, עם מי אתה מתחתן? צריך לחשוב קצת. הרב קרליבך הציע לו ללכת לרבא. לקח אותו באותו לילה לרבי מלובביץ', כבוד היורצייט בשבוע הבא. חושב שלנו בשבוע הבא יהיה ביורצייט של רבי מלובביץ' בג' תמוז. זאתו תגן עלינו. והרבי ישב איתו כל הלילה. כל הלילה הרבי ישב איתו. ולפנות בוקר הוא יצא מהרבי, עיניים נפוחות, נפוחות מבכי, ביטל את החתונה. מי שיודע, הרבי בעיקר זה הייתה המומחיות שלו. לחשוף את הנשמת אלוקה שממעל, שצל כל יהודי. כמו הסיפור הידוע שלו, זה אחד הדברים היותר בולטים על הרבי, מלובביץ', על החלוקת דולרים. צריך להבין קצת מה זה אומר, הרבי היה עומד שעות, לפעמים 6-8 שעות. הרבי לא היה מהישנים אלו שישנו הרבה. עומד 6 שעות, 8 שעות, נותן לכל אחד דולר או כושר ברכה, תלוי באירועים, ממוקד במיקוד שאין כדוגמתו בכל בן אדם. אומר בחצי דקה לכל בן אדם את הנקודה הכי משמעותית שלו, שזה פלא שאין כדוגמתו, כמה דורות היו כאלו אנשי פלא. ופעם מישהו שאל אותו איך הוא לא מתעייף, הוא היה עומד על הרגליים, הכל היה בעמידה, שעות, שעות, שעות. ושאל אותו איך הוא לא מתעייף.
שאל אותו במה אתה עובד, אז אמר לו שהוא יהלומן. שאל אותו התעייבת פעם מנספור יהלומים? הסיפור הזה היה סיפור מאוד מוכר, אבל הסיפור הזה יש עוד המשך, שהאמת היא שהתוודעתי לו רק אחרי שפגשתי לא מזמן איזה יהלומן. שאלתי אותו את סוד הצלחתו, אז הוא הסביר לי, בעצם זה היה הצלחה של אח שלו. אח שלו עשיר גדול מאוד באנטוורפן, שזה עיר ואם ליהלומים בישראל, שם הרבה מאוד יהודים, עושים שם הרבה. אמר לי, לאח שלי יש תביעת עין. אני אמרתי, מה זו תביעת עין? כמה אני רואה יהלום, אני מבין זה יהלום. אמר, אתה לא מבין, יהלום לא נראה יהלום, יהלום נראה גוש סתם. לדעת איזה יהלום אפשר להוציא מתוך היהלום, זה תביעת עין שעליה נהיים מיליונרים. כיוון שמי שלא מבין לא יקנה את האבן הזו, מי שמבין את האבן ידע לקנות אותה. אבא שלי עבד ביהלומים, אולי היה יהלומן, אחרת אולי היה לנו יותר אמצעים. אבא שלי רק עבד ביהלומים, זה ענף מאוד קשה של עבודה. אבל הוא הסביר לי את יכולת מומחיות החיתוך של האבן. איך אתה חותך אותה? איך אתה מנצל אותה במקסימום? רבי מלובביץ' המומחה לראות מישהו עם המראה החיצוני של גוש אדמה ולחשוף בתוכו את התוכחת שחושפת את הטוב שבו. זה הסיפור של בלי ויצרן ברדיצ'ה. עכשיו איך זה קשור לפרשתנו? בסדר? וזה שמוכיח את ישראל בדברים קשים אינו בבחינה הזו. שם עצרנו, כן? והנה, זה שמוכיח את ישראל בטוב ומספר תמיד בגדולת ישראל וצדקתם, אני מניח שאתם שומעים פה תיאור על רבי ויצחק בעצמו. זה לא תורה על מישהו אחר, זה רבי ויצחק בלי שהוא מודע, הוא מדבר על עצמו. זה הרי מה שהוא עושה כל חייו, נכון? למי יותר נעים הדברים לאומרה מאשר רבי ויצחק ברדיצ'ה? והנה, זה שמוכיח את ישראל בטוב ומספר תמיד גדולת ישראל וצדקתם, אז כל הדברים הנבראים בעולם צריכים לעשות מעצמם הרצון של ישראל לדבר שנבראו. דיינו בשביל ישראל. איך אני משכנע מישהו שייתן משהו טוב לפלוני? מה אני עושה? אני אומר לו, אתה יודע את מי אתה, אתה יודע למי אתה עכשיו זוכה לתת את מה שאתה נותן? זה לא סתם פרוטקציה. הבן אדם הזה נועד לגדולות. תאו לעצמכם שאני הייתי בא עכשיו לאיזה מנהל אוניברסיטה שהוא מאוד נותן אמון בדבריי. אני לא תשמע, הבחור הזה שאתה רואה פה, שהוא מגיע אליך בלי תעודת בגרות. בלי תעודת בגרות. תאמין לי, הוא גאון מיוחד במינו. הוא אוטודידקט. תן בו אמון, תן לו את כל המלגות שאפשר. תוך 6 שנים הבן אדם הזה עם פוסט דוקטורט. היה לי ידיד שהוא היה כדרכם של הרבה נערים, בלי בגרות. גדל באזורנו, היה מוכשר מאוד, אבל בלי כלום. היה ברור שלא ילך בחיים שלו ללמוד, רק לעבוד, עבודות כאלו. יום אחד הוא נתעורר, הוא התחיל לאהוב מדה. זהו. כיוון שאהב מדה, רצה לעשות פרמדיק. לא התקבל לפרמדיק. בסוף כן התקבל אחרי זמן מה. התלהב. הלך במהירות הבזק. למד במעבדות, למד באוניברסיטה. במעבדות שיש להם תחום פארה רפואי, היה לו חן וחסד בפני כל רועיו, הצליח בצורה למעלה מהמשוער, נסע לחוץ לארץ להשתלם בעוד מעבדות מוצלחות בעולם, חזר ארצה והיום הוא באחת המעבדות החשובות של בתי החולים, ועוזר עזרה עצומה לאנשים. איך הוא עשה את כל התהליך? כי מישהו האמין בו באיזשהו שלב. עכשיו, תראו לצורים שאנחנו באים לאחד, כי אתם אומרים, תאמין בו. לא שהוא ניתן לו סתירת לחי למה הוא לא עשה בגרות, הוא תאמין בפוטנציאל שיש בו. אז עכשיו אומר כל אחד, אם אתה מספר לי על פוטנציאל שגלום בו, שווה לי לתת לו כל מה שצריך. כי כל הטבע למה נועד? כדי לשרת אנשים שאפשר לחשוף מתוכם, והם יכולים לחשוף בעולם טוב. אבל אם אינו מספר הוא מעלה צדקת ישראל, אלא דברים רעים על ישראל, אז צריך להכריח כל הנברא בהכרח גדול לעשות מה שנברא. כלומר, הנברא, הנבראים, העולם,
לא רוצה לתת משהו לאנשים רעים. אנשים שאתה אומר עליהם שהם לא בסדר, הם עושים דברים שליליים, אז למה שהעולם משתף עם זה פעולה? למה לתת איזה גמול לאותם אנשים? דהיינו לעשות רצון ישראל. הנה משה אמר בכאן, שימון האמורים, הוכיח את ישראל בדברים קשים, ולכך הוא צריך להקות את הסלע, לעשות מה שנברא. כאילו היה מעלה את ישראל כנעל, מעלה הכוונה משבח, כמו שהיה כוונת הקדוש ברוך הוא, ודיברת אל הסלע. דיברת, תגיד לה, מה הוא רצה שדבר אל הסלע? תגיד, סלע, סלע, תראה, עומדים פה יהודים, שקיבלו לא מזמן את התורה, הם בדרך אל הארץ, תן להם מים, תראה איזה יהודים נחמדים יש פה. אבל אתה לא דיברת אל הסלע, אתה אמרת שימון האמורים. אמר הסלע, הם כאלו גרועים, מה לי לשוטף איתם פעולה? לא רוצה לתת. כי אז אני מדבר אל הסלע, אתה שנבראת בשביל ישראל, תראו איזה דיבורים של בלוי יצחק. איזה דיבורים שממיסים אפילו לב של סלע. זה ממש, את זה צריך לקרוא עם התורה של הרב צבי יהודה, עלי יש אבנים עם לב אדם. הסלע הזה זה האבן הראשונה עם לב אדם. כי אז אני מדבר אל הסלע, אתה שנבראת בשביל ישראל, וממעלה גדולה, צריך אתה לעשות מה שנבראת, תן לי להוציא מים לישראל. אבל אתה שוכח את ישראל בדברים קשים, שימונה וכו', הוא צריך להקות את הסלע לעשות רצון ישראל. ונמצא זה גרם את זה, וטעם אחד הוא. עכשיו תראו כמה זה יפה. הבלי ויצחק, שאלתי למה הוא מתחיל בטעם הרמב"ן, ולא בטעם רש"י. ועכשיו זה ברור, למה הוא התחיל בטעם הרמב"ן? כי זה הגורם. דבר שני, למה למעלה הוא כתב וכולי? למה הוא לא כתב שימון המורים, הוא כתב וכולי? כי הוא לא רוצה להגיד המורים כשאין ברירה. תסתכלו, דבר מעניין. הפעם כשהוא כתב, הנה משה אמר בכאן, שימון המורים, אין לו ברירה, הוא צריך לכתוב כדי לדעת מה מדברים. אבל דלגו שתי שורות למטה, עוד הפעם, אבל אתה שואף תסל מדברים קשים, שימון ה... שוב, מה הוא עשה במקום לכתוב את המילה? וכולי. זה פרשנות שלי, לא ראיתי משפש שחרב לבלי יצחק, אבל נראה לי שראוי לדרוש את זה על רבלי יצחק ברדיצ'ר. כשלא צריך להגיד את זה, רבלי יצחק בורח מלהגיד את זה. הבעל שם דבר שיש שני סוגי תוכחות, יש תוכחות של כסף, תוכחות של זהב. זהב זה דינים, זה אדום, צהוב אדום. כסף זה לבן, זה כיסופים, זה חסד. אמר הבעל שם דבר, תמיד צריך להוכיח באופן שהוא יוצר כיסופים אצל ישראל. וזהו הרמז יענו אמנתם בי להקדישני לנב בני ישראל, כי זה שמוכר את ישראל בטוב או בטוב יכול גם הוא להשיג את העם, כלומר לגרום לעם את זה השכל. כלומר, לא הקדשתם אותי בעיני ישראל, אנחנו האדיוטות היינו למדים ממך הצדיק איך להוכיח איש את רעהו, לדבר על ישראל. זה לא רק בעיה שלך, זה בעיה שלנו, מה למדנו מזה. וזה הרמז להקדישני לעיני בני ישראל, כמאמר חכמנו זה לעיני העדה, חכמי העדה, שגם הם ישיגו זה השכל. כל אחד מאיתנו, או כל מנהיג, היה מקבל את השיעור איך להוכיח. כשקוראים את זה בפרשת חוקת, זה הטעם שמשה רוצה לשנו בפה, את התיקון של זה. איך מדברים, איך פועלים, איך מוכיחים, איך מעודדים, שנזכה להיות בין אלו שעליהם גם עוזרים להאמין, גם להקדיש, ומתוך זה גורמים לעוד הרבה יהודים להתגדל באמונה, בטוב חביבים ישראל שקראם בנים למקום. בשורות טובות.